כשחשבתי על תוכנית בנושא ניסים, רציתי להזמין את אחד המאמנים הגדולים שיש לנו פה בארץ לראיין אותו בנושא. כשהוא שאל אותי על מה התוכנית, אמרתי לו על ניסים. אמר לי, עזבי אותך, אני הבן אדם הכי ריאלי שיש. בן גוריון אמר שמי שלא מאמין בניסים הוא לא ריאלי. מי צודק? בואו נראה. אנחנו חיים על ניסים. מה זה אומר? אנחנו כל יום קמים בבוקר, זה נס. אני רוצה להאמין שיש ניסים. הוא הנס שלי. היקום, בלי נס לא יכול להתקיים. בן אדם שלא יכול לצאת לשירותים הוא גמור. עצם זה שכל יציאה לשירותים זה נקרא נס. אני מכיר אנשים כאלה, לא מאמינים, אומרים מקרה, כמה מקרים יכול להיות? בטח, כל יום קוראים ניסים. רק מול קרה לך נס? מול קרה לי נס. כל סוף שבוע היה נס. כוח האמונה הוא כוח גדול. אמר פעם איינשטיין שהדרך של אלוהים להישאר אנונימי זה על ידי צירופי מקרים. האם צירוף מקרים הוא מזל או נס? רק החלטה שלנו. מאחלת לכם ים של ניסים, יום שישי בשעה 11, הסימונים. ביי.